happy. I'm feeling glad I got sunshine. היי לכולם וברוכה הבאה או השבה לערוץ שלי. אני מקווה שעבר לכם יום נפלא. אז היום אני חוזרת אליכם כדי ליצור מחדש את האיפור שעשיתי ליום הולדת שלי. היה לי יום הולדת ב-25 בפברואר, הייתי בת 29. כן, עוד שנה אני בת 30, וואו. פשוט עשיתי איפור שהוא תכלס ממש פשוט. אני השתמשתי כמעט כאילו רוב האיפור הוא צללית אחת, ממש מה שאהבתי את התוצאה. אני הולכת להשתמש בצללית שלא השתמשתי בה לאיפור המקורי, כי הסיבה לכך שבלוק המקורי אני השתמשתי בצבע הזה, בסאמר ים, של הפלטה הזאת של Too Faced, Sweet Peach Palette. והסיבה לכך שאני לא הולכת להשתמש ספציפית בצללית הזאת, כי אני יודעת שלא להרבה יש אותה ונורא נורא קשה להשיג אותה, אז כן רציתי ליצור מחדש את הלוק עם צללית שבעצם תוכלו למצוא ויהיה הרבה יותר פשוט למצוא ולקנות אותה ולרכוש אותה במידה ותרצו. אז אני הולכת להשתמש בצללית שקוראים לה קוקובר של מייקאפ גיק, שהיא לא בדיוק אותו דבר, כי אני ממש אהבתי את הצללית של טו פייסט, כי זה חום אדמדם, זה חום מאוד חם, הוא ממש נוטה לכיוון האדום, והקוקובר הוא גם צבע חם, אבל הוא לא כל כך אדום כמו הצללית הזאת. אז עוד פעם, זה עניין של טעם, ויכול להיות שפשוט אוהבו אפילו להשתמש יותר ב... זה דווקא לא קוקובר, זה קוקואבר, או שאולי אומרים את זה קוקובר, אני לא יודעת. בכל אופן, אני הולכת ליצור את הלוק שלי עם הצללית הזאת. כמו שאתם יכולות לראות, אני כבר כן יצרתי את הגבות, פשוט כדי לחסוך זמן. אני השתמשתי ב... איפה הוא? הנה, אופרה סמי-פרמננט ווטרפרוף אייברו ג'ל בגוון דארק בלונד. אני שרופה על הג'ל הזה, באמת. וכמובן זה לא חדש, אני השתמשתי במברשת של אנסטסיה במספר 7. אז מה שאני אתחיל, אני אשתמש, וואי, יש לי כזה בלגן פה על השולחן, אתם לא מבינות. אני אשתמש בשני פריימרים, אחד זה בפרופשיונל של בנפיט, אתם יודעות שאני מתה עליו, ואותו אני ארכז באזור הזה, באזור האף, באזור המצח, ממש באזור התי, כי יש לי פה יותר טקסטורה ואני צריכה להחליק אותה. ואני אשתמש בבקלייט פריימינג פילטר של בקה, ואני פשוט אניח את זה בפרמטרים ככה של הפנים. אז למייקאפ אני הולכת להשתמש בדאבל וויר של אסטי לאודר, ואני בגוון 1N2. אגב, אני לא שיניתי את התפאורה של הסט, זה פשוט דודה שלי, היא קונה לי כל שנה, כי טולפים זה אחד הפרחים שאני יותר אוהבת, אז כל שנה ליום הולדת היא קונה לי פשוט זר טולפים, אז זה הזר שמאחוריי, ופשוט אמרתי עד שהוא לא מת אני אנצל אותו בשביל הצילומים, כי באמת זה מצטלם נורא נורא יפה. למרות שאני ממש אוהבת פרחים חיים, ואני שוקלת פשוט כל פעם לקנות פרחים חיים, כדי שזה פשוט עושה רקע מהמם כזה מאוד קוזי, נכון? טוליפים זה לא פרח כל כך זול, אז לא נראה לי שאני כל הזמן אקנה טוליפים כי אני אתרושש, אבל אפשר לקנות כל מיני פרחים אחרים שהם קצת יותר זולים. לקונזילר אני אשתמש בפרולונגוור של מק בגוון NW20. זה מייקאפ מאוד, כאילו הכיסוי שלו מאוד גבוה, אז כאילו תתחילו למרוח אותו ממש בשכבה דקה, ומקסימום אז תוסיפו. זה נראה כאילו כבר התמתי את הקונסילר, למרות שאני אמשיך ואני אטמיע אותו. ועוד פעם, טיפה הכי קטנה, חצי לחיצה, זה מכסה לכם נראה לי את כל הפנים. אז ממש תשתמשו בו בחסכנות, ומקסימום מעל תוסיפו. אני מתחילה לטשטש. אני אוהבת לטשטש קודם את החלק התחתון של מה שיצרתי, ולאט לאט להתקרב לאזור קו ה... עין התחתון. אני מוסיפה עוד קצת קונסילר ממש באזורים האלה שלרובנו יש פה אדמומיות, זה פשוט הורמונלי, אז אני פשוט מוסיפה פה עוד קצת ככה כיסוי. מרוב שיש לי 80,000 מברשות, אני אף פעם לא אמצא ישר את המברשת שאני צריכה. אין לי מושג איפה היא. טוב, רציתי להשתמש במברשת של מורפי כדי לקבע את הקונסילר, אבל אני לא מוצאת אותה, אז אני אשתמש פשוט במברשת הזאת של Real Technique, זה הקונטור ברש, וכמובן הלורה מרסיה. אז פשוט עם מה שנשאר לי על המברשת, בלי חומר נוסף, אני מנסה ככה לקבע את אזור התי. אתם יודעות, זה האזורים האלה שאנחנו יותר מפרישות שומניות במהלך היום. מה שאני עושה, אני לוקחת פשוט את הפיינטרלי, זה הפיינט פוט של מק, ואני
מניחה אותו על גלגל העין, וזה יהווה את הבסיס שלנו. אז הצללית הראשונה שנשתמש בה זה Beaches and Cream, ואתם יכולות להשתמש בכל צללית מעבר, כל צללית ככה שהיא פחות או יותר בצבע של האף-אף שלכם. נשתמש ב-E40 של סיגמה, ואני בשלב הראשון פשוט הולכת להניח את הצללית הזאת. זה הצללית היחידה שאנחנו הולכים להשתמש בה. אז אני פשוט מתחילה לאט לאט להניח אותה על כל האזור, על כל גלגל העין, וטיפה לטיפונת לעלות על עצם הגבה, ממש באזור הזה. יש לי עוד מברשת פלאפית שאני עובדת איתה במקביל, ואני פשוט מטשטשת, כל פעם עובדת עם שתי המברשות האלה, כאשר על ה-E40 אני שמה את החומר, ועם המורפי אני פשוט עוברת על הגבולות, בלי חומר נוסף כמובן. אני לוקחת את 776 של בדיליום, שזה מברשת יותר קטנה, ואגב אני עשיתי סרטון על איזה מברשות, 10 מברשות שהן must בעיניי, אז מי שעדיין לא ראתה את זה אני אשים לכם את הקישור הזה למטה, אבל כן, היא וה-E40 לגמרי בראש הרשימה, אני מתה עליהן. אז זאת היא פשוט קצת יותר קטנה וקצת יותר מדויקת, אז אני מניחה ממש בווי החיצוני של העין, אני מניחה את הצללית, פשוט מרכזת אותו יותר, ואני חוזרת למברשת של סיגמה שהיא ללא חומר נוסף, ושוב מטשטשת. אני לוקחת פשוט מברשת שטוחה, ופשוט מניחה אותה על כל גלגל העין. ומטשטשת את הגבולות. אני לוקחת את העיפרון הזה של אסנס בגוון 2, hot chocolate, ומה שאני עושה, אני שמה אותו ממש על קו הריסים. אני מרכזת את רוב החומר בזווית החיצונית, וככל שאני מגיעה לזווית הפנימית, אני מדקקת ומדקקת את הקו. אני לוקחת מברשת עיפרון, וניחשתם נכון, אני חוזרת לצללית היחידה והבודדה שלי, הקוקובר או הקוקואבר, ואני פשוט מתחילה לטשטש את מה שעשיתי. אני עובדת בתנועות קטנות כלפי מעלה, ובעצם מטשטשת את כל הקו הזה שיצרנו, וזה בעצם יצר לנו מין עומק כזה. אני לא השתמשתי באייליינר ללוק הזה, אז כן רציתי שיהיה לי פה איזשהו אישון ממש קטן בקטנה, וכן, זה היה נורא יפה. אני לוקחת מברשת שטוחה וממש בשיא העדינות ממש מניחה אותה על קו הריסים וטיפונת מתחת. אני חוזרת למברשת העיפרון ללא שום חומר נוסף, כי גם ככה יש לנו פה כבר חומר, ומטשטשת. אני פשוט מסתכלת למעלה בפועל ומטשטשת את זה ככה. טוב, אז שתי עיניים מוכנות. מה שאני אעשה עכשיו, אני אחזור לפרולונגוור קונסילר, ואני אשים ממש חצי לחיצה. אני אקח מברשת נקייה ושטוחה, ובעצם אני הולכת לנקות מתחת לגבה, ממש בעדינות, עם ממש מעט חומר. אני פשוט מתחילה לעבוד לאט לאט, ואני לא יודעת איך אומרים את זה בעברית, אבל to carve my eyebrow. מתחת לעצם הגבה אני הולכת להניח את שרום של מק, ואני הולכת לקחת את זה על מברשת שהיא יותר קטנה, ואני רוצה שזה לא יהיה יותר מדי, אז אני לוקחת מהחומר ותופחת את החומר המיותר פשוט על היד, כי אני רוצה שזה יהיה ממש ממש עדין ולא כמו איזה הערה מטורפת מתחת לעין. עם מברשת עיפרון נקייה אני לוקחת עוד מהשרום, ואני מניחה אותו בזווית הפנימית של העין. זה לא כזה משנה איזה מאסקרה, אני פשוט מניחה מאסקרה כלשהי כדי להשחיר את הריסים, כי ממש בעוד שנייה אנחנו נניח גם ריסים מלכותיים. אז לאחרונה גיליתי אצלי זוג ריסים של ארדל שפשוט שכב אצלי, כשעשיתי סדר פתאום קלטתי אותם, קוראים לדגם הזה פייריז, הם פשוט מושלמים. אני שמתי את הזוג הספציפי הזה, אני כבר מתה לקנות עוד, אבל זה נראה לי הפעם השביעית שאני שמה אותם. הם כאלה יפים, הם, אם אתם אוהבות ריסים אבל אתם כזה לא שמות ליום יום אפילו, הם נראים כל כך טבעי, אין, זה מועדף של חודש פברואר, בדוק הולך להיכנס. לקונטור אני אשתמש בבהמה מאמה של דה בלם עם הסטינג בראש של ריל טקניק. אני מתחילה מהאזור הזה ויורדת למטה.
כשאני מטשטשת את הקונטור, אני מטשטשת אותו כלפי מעלה. בשביל לחמם את הפנים אני אשתמש בברונז בוסטר של Physicians Formula בגוון Medium to Dark. לסומק אני אשתמש גם ב-Oldie but a Goodie, זה הדיינטי של MAC, חולה על הסומק הזה, כזה עדין, כזה יפה. באיפור המקורי השתמשתי בשמפיין פופ של ג'קלין היל, אבל אני לא כל כך יודעת אם אפשר למצוא את זה עוד, אז מה שאני אעשה פה בשביל המדריך הזה, אני אשתמש בסופט אנד ג'נטל, פשוט מושלם, ואני פשוט מניחה אותו באזורים האלה. לשפתון אני אשתמש בליאו של ג'פרי סטאר, אז זה הלוק הסופי, זה הלוק שאיתו הלכתי פשוט למסעדה, אני לא ספרתי לכם, כן, אבל לא עשיתי משום דבר מיוחד, אני כן הייתי עם המשפחה, ובצהריים אני וקוסטה נסענו למסעדה, אז מי שככה עוקבת אחריי באינסטגרם ובאינסטגרם סטוריז ובסנאפצ'אט, בטח ראתה את זה, אז כן, זה מה שיצרתי, אני חושבת שזה יצא די יפה, וזהו, אני מקווה שנהנתם מהלוק הזה. אם מצאתם את הסרטון הזה מועיל, אל תשכחו לעשות לו לייק וכמובן להירשם לערוץ. כל המדיה החברתית שלי, יחד עם כל המוצרים שהשתמשתי בהם, הכל יהיה למטה בתיבת המידע. אני כרגיל מחכה לכם בתגובות למטה, וזהו, אנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!